שימוש בג'ימייל באינטרנט אקספלורר. נכנסים לאינטרנט אקספלורר, מסך של גוגל, לוחצים מצד ימין למעלה על ג'ימייל וממלאים שם משתמש וסיסמה. שים לב שהכיוון הוא במקום הנכון וכותבים באנגלית ולא בעברית. אין צורך למלא בסוף gmail.com. הנה הסיסמה, כניסת משתמש. הודעה חדשה. כיצד מחברים הודעה חדשה? לוחצים על כפתור חבר הודעה. נפתח חלון הודעה חדשה. במקרה זה בטעות לחצתי פעמיים, אני לא צריכה פעמיים, אני לוחצת באחד על X. אל, זה מי שאני רוצה לשלוח אליו, אני צריכה כתובת במייל. הג'ימייל מזהה, לכן אם אני רוצה לשלוח לאמנה, אני כותבת א' מ' והוא כבר מזהה ואני לוחצת והוא כותב את הכתובת. אם לא, אני יכולה לכתוב את כל הכתובת מההתחלה ועד הסוף. בנושא. נושא אני כותבת את נושא ההודעה, אני כותבת במקרה זה דף בהלכות חנוכה. את הנושא לא חייבים למלא. אם לא ממלאים הוא כותב ללא נושא. כאן אני כותבת את תוכן ההודעה בסד שלום להתראות. אני רוצה עכשיו לשנות את הצבע של המילה שלום. אני מדגישה אותה בדיוק כמו בוורד, לוחצת למטה על הסימן של A גדולה באנגלית. אני יכולה לשנות את צבע הטקסט, אני יכולה להגדיל לאיזה גודל שאני רוצה, אני יכולה להדגיש, להטות ולסמן קו מתחת. אחד הדברים הנוספים שאני רוצה לעשות זה לצרף קובץ. אני רוצה פותחת את הקובצים איך על ידי לחיצה על סיכת הביטחון, נכנסת לספריית המסמכים, מסמכים שלי, ואני יורדת למטה מחפשת את התיקייה. זהו, שלחנו את ההודעה.